בוקר טוב ריבת חלל, לילה טוב אמריקה. זהו, נגמרה העונה, הכל מאחורינו. ג'רמי לין, אלוף ה-NBA לשנת 2019. ברכות לג'רמי לין שכרגע חוגג עם אמא שלו בחדר הלבשה. הם לא יצאו משם כבר יומיים, יומיים וחצי. ו... כבוד לטורנטו רפטורס, אלופי ה-NBA, שגם הנשיא שלהם הבטיח שבמקרה שהם יזכו באליפות, הם יגיעו למדינת ישראל לביקור, ואנחנו מקווים שתעמוד בהבטחות שלך, אבל הבטחות של יהודים, בכל מקרה, סיום עונה מצוין, וכבר חדשות ענקיות הלילה, ענקיות, וזה מה שריבת חלל תעשה בשבילכם הקיץ. אנחנו נדווח על הטריידים הגדולים, ואנטוני דייביס עובר ללוס אנג'לס לייקרס, הודיעו על זה ממש לפני כמה דקות, ממש הודיעו הודעה מהליגה, אנטוני דייביס עובר, לונזו בול, ברנדון אינגרם, ג'וש הארט, ומלא מלא מלא בחירות דראפט, וכל העתיד של הלייקרס הולך להיות ממושכן. האם הטרייד הזה שווה? נדע בהמשך. בואו נחזור למה שעברנו ביום שישי האחרון. טורונטו רפטורס הגיעו לאורקל ארינה, למשחק האחרון ביותר בהחלט של האורקל ארינה, אחרי 47 שנה. הגולדן סטייט ווריורס יעברו בעונה הבאה לאולם חדש, והם הבטיחו משחק ענק, ואכן קיימו. משחק מטורף מההתחלה של קייל לאורי. קייל לאורי שפשוט השתלט על המשחק, והיה פשוט בטירוף, בטירוף בהתחלה, עם יותר מ-15 נקודות במחצית הראשונה. באמת משחק ענק. פסקל סיאקם בפעם האחרונה 26 נקודות, והביא את האליפות אל טורונטו. משחק מצוין. וכאוואי, התפר, אמנם רק עם 22 נקודות, אבל עם פיינלס MVP ורשימה מאוד היסטורית של שחקנים, שלושה שחקנים מלבד שזכו בשתי פיינלס MVP בשתי קבוצות שונות. השותפים שלו לרשימה, קרים אבדול ג'באב ולברון ג'יימס. וזהו, זאת כל הרשימה. וזהו, קליי תומפסון עם משחק אדיר, אדיר, 30 נקודות, נפצע כאשר דני גרין ניסה לחסום אותו, והוא קרא את ה-ACL, והוא יהיה רוב העונה הבאה בחוץ כנראה. עצוב, חדשות קשות, בכלל קיץ קשה מאוד הולך לעבוד על גולדן סטייט ווריורס, ואנחנו מצפים שהם יצליחו להתאושש מזה. ואנחנו כמובן מאחלים לו החלמה מהירה לו ולקווין דורנט. וקליי היה אדיר, סטף היה בינוני מאוד, למרות שהוא היה בינוני מאוד, היה לו הזדמנות לנצח את המשחק, פיגור נקודה, עמד על השלוש, מסירה של דריימונד גרין, והוא החטיא, והוא הפסיד את המשחק. מה נגיד, היה דרמה אדירה, ממליץ לכולם לראות את כל התקצירים בכל המקומות, להתרגש עם ג'רמי לין ומשפחתו. אין יותר מדי מה להוסיף על המשחק, כי שמעתם עליו מכל המקומות ומכל הנקודות, אבל היה משחק נדיר. וברכות, ברכות לפסקל סיאקם, רק לפני 6 שנים החזיק כדור לראשונה. ברכות לקוואי לנורד שצריך להחליט לאן הוא הלך. אתמול הוא רמז שהוא כן יישאר בטורונטו, רגע אחרי האליפות הוא אמר שהוא לא יישאר בטורונטו, אי אפשר עדיין לדעת. פרד ון וליט, 22 נקודות במשחק 6, 12 נקודות ברבע האחרון, 12 נקודות ברבע המכריע של העונה. פרד ון וליט בהחלט נראה כמו היה האייס של האליפות הזאת, וכל הכבוד לו. בכלל כל הקבוצה הזאת, דני גרין, שהוא בעיקר יזכר כי הוא פצע את קליי תומפסון, יצטרך לחשוב. מר גסול הפך להיות חלק מהצמד אחים הראשון שזוכה באליפות, ששני אחים זוכים, פאו זכה עם הלייקרס, מרק זוכה עם טורונטו, מדהים, שני אחים מספרד, מברצלונה, עושים את הדבר הזה. נורמן פאוול, שיחק 11 דקות, לא תרם יותר מדי במשחק האחרון, אבל יש לו אליפות. סרג'י בקה, שהוא גם אנגלי, שהוא גם ספרדי, שהוא גם קונגולזי, יש לו אליפות NBA אחרי הפספוס שהיה לו באוקלאומה אז עם דורנט והארדן וווסטברוק, מביא את הבעת הביתה. ניק נרס, מאמן שהגיע משום מקום, זוכה בטבעת, וזה משמח, וזו הייתה עונה מטורפת, ואנחנו מחכים כבר לעונה הבאה. לברון ג'יימס, אנטוני דייביס, פסקל סיאקם, כל השחקנים, תודה רבה, ואני רוצה להודות בהזדמנות הזאת לכל הצופים האדירים שהיו איתנו בעמוד, יותם נוי על ההערות המגניבות שלך, יותם, ואירן דן על התמיכה, וסטיב ליבמן הכתב שלנו אי שם בגולה בסן פרנסיסקו. אני מודה לכולכם, אתם בזכותכם הדבר הזה. לשותפים שלי לפודקאסט, בועז, אסף, נפתלי, רון, תודה רבה לכם. עוד הערב יהיה פודקאסט חדש שבו נדבר ונסכם את העונה ואת הטריידים שהולכים לבוא. אני בטוח שכחתי פה מלא אנשים, אווירה מדהית, תודה רבה על התמיכה שלך. מן אספייר, דור טננבאום, אריאל פילה, תודה רבה לכם על התמיכה, אתם גדולים. יאללה, נתראה בעונה הבאה. אוהב אתכם.